יש רק ערוץ אחד שבו כולם כוכבים. ערוץ עם כל הכוכבים. אנו שוב מגישים לכם את חדשות ערוץ הבידור, והערב תוכנית ספיישל, אותה נייחד לפינה השבועית כוכבים כחול לבן, הפינה המוקדשת לכוכבים שלנו אשר עשו את זה. והפעם צמוד צמוד עם שירן רפאלי, מוצר הייצוא הנוצץ והמרגש של ישראל, אופי ייחודי וטונות של כישרון, כוכבים כחול לבן, שוב עם הסיפורים החמים שאתם חייבים לדעת. לכל דור יש את נערת הלהיט שלו, כוכבת שנוכחותה מרתקת את כולנו, דמות קריזמטית להזדהות עמה ולהציבה כמודל לחיקוי. בימים אלו שירן רפאלי היא הנערה הזו. כוכב שביט תוצרת כחול לבן, שילוב נדיר של שפת גוף מלאת שיק ועוצמה ומטענים בלתי נדלים של כישרון יוצא דופן בגיוונו. ילידת תל אביב, נהנית מפלטפורמת גנים איכותית ביותר. כבר כילדה משכה תשומת לב רבה. כבת למשפחה חמה ותומכת, נהנתה ממשקל סגולי גבוה של חינוך איכותי, מטובל בעידוד לעצמאות ואתגרים. ילדת הפלא ברוכת הכישרונות אכן מספקת את הסחורה ומוצאת עצמה עד מהרה בפסגה. רפאלי תמשוך את תשומת לבכם מיד. רגעים ספורים לאחר שנכנסה לזירה הבינלאומית, הפכה רפאלי לסמל אופנה. עם המוני צופים באירופה וקהל מעריצים הולך וגדל בהוליווד, היקום עלול להיות צר מלהכיל את קסמיה של רפאלי. בישראל עדיין לא נרגעו מביקורה הפתאומי של הכוכבת בארץ. יכולה בבקשה לחתום לי פה לבת שלי עם העריצה הגדולה שלך? בטח. הנה כאן, תודה רבה, משהו. אבל אל תיתנו ליופי המדהים להטעות אתכם. In Asia, there's 3 actors that can't be insured. Jet Li, Jackie Chan, and her. כבר בחלוף דקה קצרה של צפייה ברפאלי, ברור לך שאתה מאוהב עד עמקי נשמתך. כאן בקטעים מתוך סרטי פעולה. בימים אלה תוכלו לצפות בערוץ ה-MTV בעוד אחד מהישגיה של רפאלי. להיטה האחרון והקליפ המלווה אותו טיפסו מיידית לאחוזי צפייה ומחירות היסטריים. She's very infectious. People love having her around. Like a female James Bond. I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar. 'Cause you got all eyes on you no matter where you are. You just make me wanna play. Baby, take a look around. Everybody's getting down. Deal with all the problems later. Bad boys on their best behavior. נערה מרתקת אשר שילבה נחישות, עבודה קשה ורוח ייחודית לכישרונותיה הברוכים בדרכה אל התהילה. She's not just a pretty face, she's got all these other, great things. Looks, talent, art, the creative side. She's really funny, man. I like her a lot. רפאלי, בלי ספק מודל לחיקוי למאות אלפי צעירים ברחבי העולם ומקור גאווה בלתי רגיל לישראל. שירן רפאלי, תל אביב, ישראל, רק בת 12 וכבר כוכבת על.